אני תמיד רציתי להציל חיים, אני אף פעם לא רציתי להרוג. אתה רואה מפקדים שבאמת חותרים למגע. גיבורים, פשוטו כמשמעו. ילדים צעירים בתחילת דרכם, שנמצאים תחת אש מסיבית, ופשוט מונעים חדירה לבסיס המונית של מחבלים. יום שישי זה יום הכי כיפי, כולם מתאגדים, משחקים, זמנים שאנשים להיות ביחד. הכנו שניצלים וצ'יפס וכזה, ישבנו כולנו ועשינו צחוקים. כל הסגל ביחד צוחק, הרבה זמן שלא עשינו דבר כזה. קמנו ב7 באוקטובר, כולם ביחד, נראה של בום. בודי קיבל סרטון מהטלגרם של סתירות מגיעות מהחוף שאח שלו שלח לו. אתה לא מבין את ההשלכה המיידית. כנראה שהוא כן הבין. אדיר, זיכרונו לברכה, שולח הודעה, תעלו על מדים, כל המפקדים רצים להחליף את הטירונים בעמדות. התחלנו להתפצל, כל אחד פשוט התחיל להתפצל לעמדות. לפני שיצאתי, עבודי תפס אותי ונתן לי כזה כאפה פה, אמר לי שאתה מגיע לעמדה, כדור בקנה ותתכונן. כל המפקדים. אתה רואה מפקדים שבאמת חותרים למגע. היה להם מטרה, להחזיר את החיילים מהעמדות. כשאני מגיע למטווחים, אני רואה שם 4 אנשים. אני רואה את עדן, אני רואה את רון, אני רואה את אדר ואני רואה את ינאי. הם ידעו שמשהו מתקרב, הם היו באיקון. שמעתי את הצעקות שלהם בערבית. אזור ה-20-30 מטר. ממש, ממש לעיניים ראינו להם. הגענו לעמדה, ואנשים במגונית. אז אתה מבין שנייה שזה אזרחים, כאילו, ואתה חייב כאילו לעזור להם. הבודי מגיע מאחורינו, התחיל ממש לצעוק איפה הם ימין, איפה הם ימין, השמאלה וזה, ממש... זה היה איזה רבע שעה של לחימה עיקשת. באיזשהו שלב נג'יב מקבל כדור ביד. זה דברים שאתה כאילו מחליט וחושב עליהם תוך שנייה בשדה קרב. ראיתי באחד הוא נפל לרצפה, ואז אני קיבלתי את הכדור ששינה לי את כל החוויה הזאת. צנחתי לרצפה, התיישבתי לרצפה, באפיסת כוחות מוחלטת. באיזשהו שלב אור מוזס מגיעה מכיוון הפלוגה אלינו. מוזס אומרת לי, ניתאי, בוא איתי ואנחנו נצמצם לכיוון דרום כי צריך שם אנשים. יש שם קרב, הם צריכים כמה שיותר כוח לוחם שיגיע להילחם, וכבר יש נפגעים. אני שומעת קולות בערבית, הם פה. אני ממש מזהה 2 דמויות. הם מתפצלים, אחד מסתתר מאחורי מכולה, ואחד מסתתר מאחורי באגר צהוב. אני מסתמסת בקבוצה, יורים עלינו. אז כתבתי ישר, אני מגיעה, עם הרבה עומרי עוצר אותי, עומרי אומר לי, את לא זזה? אני יוצא. אמרתי לו, אתה חי בסרט, אתה לא יוצא? אני יוצאת. המחבלים זורקים עוד רימון. אחרי שהם זורקים את הרימון השני, כשאני באה להוציא את הראש ולהשיב באש, אני חוטפת כדור בראש. ואני מרגישה משהו חם, נוזל, ואז כאילו אני עושה ככה, ואני רואה דם, ואז אני פותחת את הטלפון, מסתכלת, ואני רואה שאני מדממת. ואז התחלתי לרוץ. וכעבור בערך 40 מטרים, ירו בי. ועומרי, הוא דרך את הנשק, ואז הוא ראה אותי נפצעת. הוא ראה אותי נופלת על הרצפה, רץ אליי. כתב בוואטסאפ שנפצעתי, פינוי דחוף. אז התחלנו אני ועומרי, לתפעל פינויים באמצעות הטירונים. שלחנו 2 חיילים עם אלונקה לכיוון עמדה ו', איפה שנג'יב כתב שהוא נפצע, ו4 חיילים לכיוון הש"ג מטווחים. ישבתי ושאלתי את אדר, את מסכימה לי ללכת? כאילו ככה, ואז כאילו היא אמרה לי כזה, חכי שנייה, הם ייתנו מכת אש, ואז תצאי, שאותי חשופה. והיא כאילו נתנה לי את האישור, וכשאני עושה 2 צעדים לצאת מהעמדה, אני רואה את נועה שרשמה לי אני בדרך, ורואה אותה במצב מאוד לא טוב. ואז עומרי מסתכל עליי ועל נועה, וכאילו 2 פצועות, והוא אומר לי, רון, אני מחפה עלייך, רוצי. אני רצה, הוא מסתכל עליי שנכנסתי בבטחה למיגונית, ורק אחר כך נכנס לעמדה. בעצם לא יכול לעצור את עצמו, הוא רץ לעזור ולהילחם.
הם בעצם 4, ואחרי איזה רבע שעה, איזה זמן ממושך, נותק הקשר איתם, ובדיעבד מסתבר שהם חטפו כאילו עוד כמות רימונים מסוימת ו-RPG, וכל העמדה נהרגה. זה משהו שאני לא מכיר אותו בכל שנותיי בצה"ל, שעמדה נלחמת חילופי אש כבדים, 50 דקות, כל עמדה בנפרד הותקפה על ידי 4 עד 9 מחבלים. ואז ביקשו ממיכל האחות שתבוא לטפל בי. היא הייתה פצועה מאוד מאוד קשה, כאילו פציעת ראש מאוד קשה, דברים שאני לא ראיתי כאלה. נריה בא לפתוח לי את הדלת, להגיד לי איזה משהו, חוטף כדור בראש. החייל שעמד לידי רץ אליו, חמוד, ואמר לו, נריה, נריה. והוא שאל אותי, כאילו אי אפשר לעזור לו או משהו, אמרתי לו שאני מצטערת, אבל לא חושבת שהוא איתנו. ואז ראיתי עוד חייל. הסתכלתי על המדים שלו קצת יותר, ומשהו שם היה טיפה שונה. ואז, באמת, כאילו רק אז נפל לי הסימון והבנתי שזה מחבל. הוא פשוט הרים את הקלצ'ניקוב שלו וירה בי. אז ישר כאילו ממש על המפתן של הדלת, אז כאילו אני קצת נותן לו דחיפה החוצה, ואז הוא ישר כאילו מתאפס על עצמו, נותן לי מלא קנה כזה, מחבל הלך אחורה, שלף סכין, התחיל לדקור אותי, היה פשוט ירה בי. יורה בו 5 כדורים לתוך הראש, אחרי זה מסתכל לו בתוך העיניים, יורה עוד כדור. אין לי מילים לתאר את הגבורה הזאת, כי זה טווח אפס. וזה הציל את כל הבנים במיגונית, כי המחבל היה לו רימון, והוא יכל פשוט לזור את הרימון לתוך המיגונית. אני מגיע לכיוון העמדה מאחורה מתוך הפלוגה. התמונה שאני רואה את אבודי ואנה מאחורי הסמליה שנמצאת ממול. מציצים כזה בקטנה, יורים, מציצים בקטנה, יורים. אז אנחנו מקבלים ביחד החלטה שהיא ואבודי יפתחו זיג בעצם. אני אוכל לרוץ באמצע ולהוציא בעצם את נג'יב ועידן מהעמדה. ואני הסתכלתי עליו ואמרתי, מסכנים המחבלים. איזה תותח כאילו. ובשנייה שאני מסובב את הראש, שומעים ירייה שלא הגיעה מאף אחד משתיהם, ואני מסתובב חזרה להסתכל עליו, ובעצם הוא מתחיל ללכת אחורה. הוא מסתובב אליי ואלנה, ופשוט נופל על הרצפה. יואב כמה פעמים צעק לו, אבודי, אבודי, והוא פשוט לא ענה לנו כבר, הבנו. תפסתי את המקדימה של החגורה שלו ואת העורף שלו, והרמתי אותו והתחלתי לרוץ איתו לכיוון החדר שישירות מאחורי הסמליה שם. זה היה שטח השמדה. פצמ"ר עם רימונים, ירי מדויק, ירי מכל הכיוונים האלה. אני רץ קדימה בין הכדורים. יואב מגיע, רץ אליי. מוצא את עידן יושב על הרצפה, מקידם. והרגליים שלי מרוב האנדרנלין שהיה לי בגוף הם רצו. 2 צעדים לפני החדר. לא יודע, עדיין קשה לתאר את התחושה, אבל פשוט פתאום אין רגליים. פתאום אני עף באוויר והתרסקתי לרצפה. אני עם רכב, זה על העגל, קדימה. ואז האזרחים החליטו שהם יוצאים. חננתי אליהם שהם לא יצאו. אז לא עבד לי. לא הצלחתי. יצאו. ובאתי להסתובב, חטפתי כדור ראשון פה, בקסדה. אני נופל. אני שומע אללהו אכבר. אתה פשוט יוצא, נכנס בין כוונות ומעיף לו 2 כדורים לראש. אני ומוזס לוקחים אלונקה שהייתה באמבולנס ורצים לכיוון עמדה ו'. שם הדבר הראשון שאני רואה זה את החבר הטוב שלי, יואב, שרוע על הרצפה. מוזס וניטה עם אלונקה. כשמתחילים לראות לכיוון האויב, אני ומוזס רצים לכיוון יואב. אנחנו גוררים אותו 3-4 מטר עד שאני שומע ירייה, ומוזס בעצם עוזבת את יואב ומפלת על הרצפה. היא פשוט נפלה והתקפלה כזה לתנוחת עובר.
מבין שאני צריך לעצור, כי אני לא יודע מה עושים עכשיו. כי אני באמצע קרב, יש יותר מדי פצועים, אני לא יודע כמה תחמושת יש לי, ואני לא יודע מה קורה סביבי. אני לא בקשר לחמ"ל, שהמ"פ והסמ"פ נפלו ואני מפקד האירוע. אני זוכר שאמרתי למי שבחזית לטפטף ירי, לראות כל אחד מהם יורה כדור פעם בשתי שניות, ככה עדיין יש אש לחזית, אבל אני לא מבזז את התחמושת שלי. לאט לאט אני שומע את המפקדים וחוליות של צבא נוספות שמגיעות לתוך המוצב. אנחנו מגיעים לבית כנסת, אני פותח זיג, אני מסתכל לשער האחורי של הבסיס. זה שער עצום, זה שער ברזל שעובר דרכו טנק. פתוח, כאילו אין כלום, ואני לא רואה שם חיילים, יש שם עמדה. וממש 10 שניות אחרי הכניסה למיגונית שלנו, אחת הבנות שבעצם מחפה, צועקת שהיא רואה מישהו רץ, שמחבל בעצם שמנסה לדלג, הוא בתוך הבסיס, כן? מנסה לדלג מאחורינו, כנראה כדי לבוא לנו מאחורה. עשינו עליו הסתערות עם מכת אש מאוד מאוד רחבה. יכולתי לראות את העמדה החיצונית. אנחנו רואים גופה של מחבל ממש על העמדה המרוחה, והיו מנופים של רימונים. זאת אומרת, אני מבין שהייתה פה לחימה, ושם ראיתי פעם ראשונה את ההרוגים שלנו, כל 4, וכאן בעצם מתחיל השלב של פינוי הנפגעים. לוקח לנו כמה שעות טובות מאוד לתאר, אתה צריך להיכנס חדר-חדר, לסרוק חדר-חדר, שירותים, הכל, ממש כל פינה בבסיס. קרב בזיקים הוא מנע הגעה ודאית של מחבלים ליישובים הסמוכים, זיקים, קרמיה ואשקלון, בגלל קרב עיקש שהתנהל שם לאורך זמן אל מול המחבלים. בזכות הפקודה של אדיר, הפקודה הזאת של מפקדים עולים וטירונים יורדים, זה הדבר הכי חכם שעשינו. ואנחנו המפקדים לחמנו לחימה מטורפת, ומי שנהרג נלחם עד הנשימתו האחרונה, והם הכי גיבורים בעולם. אני הולך פה על הרגליים בזכותם. קרב בזיקים הוא קרב הגנה משמעותי מאוד, הוא קרב שבו נבלמו תוכניות המחבלים לכבוש את בסיס זיקים. המחבלים האלו נבלמו הודות לאומץ ליבם ולעיקשותם של סגל הפלוגה שהגן על הבסיס באותו בוקר. לחימה עיקשת מאוד במשך שעות, תוך כדי נפילה של חלק מהמפקדים, תוך כדי פציעה של מפקדים רבים, וממש עד הכדור האחרון ועד טיפת הדם האחרונה בחלק מהעמדות החזיקו את ההגנה באופן הירואי וחסר תקדים על הבסיס הזה, עד שהגיעו כוחות נוספים מהבית והצליחו להדוף את מתקפת המחבלים לחלוטין אל מחוץ לגבולותיו.